מה שמופיע כאן בסרטון בנוי על תובנות שיש לי ברגע זה. אם זאת אני שומר לעצמי את הזכות לשנות מתובנותיי בכל עת, ובמידה בעשה זאת אני עלול למחוק, לערוך או להחליף תכנים בערוץ. אז קחו בחשבון את הדברים הללו, הסרטון הזה בעירבון מוגבל. בכל מקרה, העולם אמור להיות הרבה יותר מעניין, ותארו לכם שפתאום יהיה בת ים, בן ים. השתן שלנו יתעבר שם באיזשהו מהלך, פתאום יהיו בני ים ובנות ים כמו שהיו באגדות. אז אני אומר שיש מקום לדברים האלו, אני לא פוסל אותם על הסף, יכול להיות שיהיה מעניין בעולם. יש לי תקווה, יש לי תקווה שהעולם יהיה מקום הרבה יותר מעניין, הרבה יותר צבעוני, הרבה יותר מסודר, עולם שכולו טוב. אם ישאלו אותי איך אני מדמיין את העולם בגאולה, מדמיין אותו עולם מסודר. אני רואה את חוף הים מלא בעצי פרי ועצי נוי, עצי פרי ועצי נוי, עצי פרי ועצי נוי, מסודרים. אני רואה עולם שמסודר לפי צבעים, למשל אני רואה תפוח, אז יש תפוח אדום, תפוח צהוב, תפוח ירוק, יש כל מיני צבעים לאותו פרי. מנגו, יש מנגו אדום, מנגו כתום, מנגו צהוב אפילו ראיתי, מנגו ירוק בקליפה שלו. אז אותו פרי בכמה צבעים. יש את התחום הזה של צבעים גם בבעלי חיים. דוב שחור, דוב לבן, דוב חום. בני אדם. יש לך בן אדם לבן, ממש לבן, לבן. בן אדם שחור, ממש שחור. יש לך בן אדם חום. יש לך בן אדם קרוב לאדום, קרוב לצהוב. קרוב לכחול ראיתי אפילו תינוק שנולד בצבע קרוב לכחול. זאת אומרת שיש לנו צבעים, יש לנו צבעים, כל אותה בריאה בכמה צבעים. אז אני רואה עולם שמסודר לפי צבעים, אני רואה עולם שמסודר לפי גדלים. אמור להיות לנו עולם מאוד מאוד מעניין, ואני לא אתפלא אם בעתיד התחום הזה שמדברים איתך על בן אדם עם כנפיים, מלאך, אני לא אתפלא אם אפילו יהיו דברים כאלו במציאות. אני לא אתפלא אם יהיו בני אדם עם שתי ראשים ושתי איברי מין, גם את זה ראיתי. בן אדם אחד שהוא נחשב כמוהם, אישה אחת שנחשבת כמוהן, ראיתי דברים כאלו. יש אנשים שנולדים עם שתי פינים, אישה שנולדה עם שתי פוטים, ראיתי את זה, נולדו כבר אנשים כאלו. ובקיצור, אמור להיות עולם מאוד מעניין, מאוד מסודר, לא אמור להיות משעמם כאן. נראה לי שיהיה לנו גם כוחות חדשים שנמצאים פה ושם אצל יחידי סגולה, יהיה אותם לכל אחד. למשל כוח של תקשור, כוח של תקשור, להיות מקושרים דרך המציאות כמו טלפתיה ודברים כאלו. אני מקווה שיהיה לנו גם את היכולות האלו. ואיך אנחנו נקבל יכולות? פשוט נתחיל לחיות נכון. זורים את הזרעים באדמה, קיבלת הקשר, קיבלת כוח, השקעת כוח שמתפתח באדמה, הוא מתפתח איתך ביחד. אתה נותן לחיה לאכול פרי, הכוח שלך יתעבר בפרי כדי להגיע אליה, היא אוכלת, היא מתפתחת, הכוח שלכם מתפתח ביחד במקביל, נהיה פה עולמות מקבילים. וככה מתחיל עולם שמתפתח, פשוט מאוד. באים לים, עושים פיפי בים, פיפי איכותי, לא פיפי זוועתי שעושה זיהום בים, ואוכלים רק פירות, מתחילים לקבל כוחות אמיתיים מפירות. וברח לי, אמרתי שאמור להיות לנו כוחות, אז כוח כמו מגנט למשל. אני פעם עברתי ליד מישהו, הרגשתי כוח מגנטי חזק שפשוט דוחה אותי לבחוץ, לא דוחה אותי לגמרי, פשוט מין דחף כזה. אז כוח מגנטי, אני חושב שיהיה לנו במקום בגד יהיה לנו לבוש, נהיה הידרופובים, דוחי מים, אנחנו נהיה מוגנים בכוחות, כוחות שיפעלו בנו, פשוט מאוד. ככה אני רואה את העולם. איך הגעתי למסקנות האלה? איך הגעתי למצב שאני אומר שהעולם יהיה יותר מעניין? תאר לך, השתן הזה מקבל, יש לו תכונה,
והוא נכנס לתוך המים, התכונה שלו נכנסת לתוך המים, המים של הים מקבלים תכונה חדשה, תכונה שלא היה להם אותם לפני כן. אתה לוקח קליפות של פירות, מכניס אותם, משקיע אותם באדמה מעל ה... לא מכניס, משקיע אותם באדמה מעל העץ שלהם. הקליפות האלה נהיות דשן, חוזרות דרך השורש להיות פרי מחדש בגשם, מחלחל אותם לבפנים אל השורש, והשורש מקבל אותם, מניב אותם להיות פרי מחדש. נהיה פה מהלך חדש, כוחות, הקשרים חדשים, יכולות חדשות. אבנים. אני היום לוקח אבנים מחוף הים ומשקיע אותם ביחד עם הזרעים. עכשיו יכול להיות שצריך לקחת אבנים שנמצאים לא ליד חוף הים. יש מלא אבנים באדמה שאנחנו מכירים, מלא אבנים. יכול להיות ששם צריך את האבנים האלה להשתמש דווקא בהם. אני משתמש באבנים מחוף הים כרגע. יכול להיות שאני טועה בדבר, אבל חוף הים מלא באבנים. אני יכול להראות לכם פה. מאז שזרעתי, תקלו, מאז שזרעתי פה בננה וקלמנטינה זרעתי פה, נהיה פה מלא אבנים וצדפות על חוף הים, ואני חושב שהאבנים האלה צריך לזרוע אותם ביחד עם הזרעים. איך הגעתי למסקנה הזאת שצריך לזרוע את הזרעים ביחד עם אבנים, זה עוד עניין יפה. אבל בינתיים בוא נסתפק בתחום של השתן, ושיהיה לנו עולם מעניין עם כוחות, עם כוח מגנטי אפילו, במקום בגד או בנוסף לבגדים, יהיה לנו גם כוח מגנטי, כי אני רואה התגשמות בעולם של כוחות. כל כוח מתגשם בכל האופנים, וברגע שאנחנו נמצא מכנים משותפים, אנחנו נגיע למסקנה שהכוח של המגנט ממש טבוע במגנט כוח משיכה, אז הוא כוח שאמור לפעול בכל הבריות. כי תחשבו על זה שאתה בא לקטוף תפוח והוא פשוט נמשך לך לתוך היד בלי שתקטוף אותו. כוח מגנטי אמור להיות לנו, כי אני רואה שכוח המשיכה הוא פועל בכל רמות החיים. הוא פועל גם על תולדות וגם על פירות. אם אני תולדה וכוח המשיכה של כדור הארץ פועל עליי, ותפוח הוא פרי וכוח המשיכה פועל גם על פרי, אז אני מבין שאמור להיות בטבע שלנו, אמור להיות כוח משיכה. פשוט מאוד. שמה שמתאים אחד לשני, נמשך אחד לשני. מה שלא מתאים אחד לשני, מקבל דחייה. בקיצור, יש לי תקוות לעולם הרבה יותר מעניין, הרבה יותר צבעוני, הרבה יותר כוחני, עם בריאות מעניינות, לא נקרא להם שדים, נקרא להם בריאות מעניינות, ולא נקרא להם חייזרים, נקרא להם בריאות מעניינות. הם לא באו מכוכב אחר, אלא מכאן יבואו לנו בריאות ממש מעניינות. אלו התקוות שיש לי על החיים, ממה שאני רואה. אני יודע שלחלקכם זה ישמע מוזר אולי, אפיפוני, תלוש מהמציאות. אני מקווה שיבוא זמן ונוכיח את הדברים, נראה אותם מתגשמים בפועל. ועד אז, תראו שאני אמרתי את הדברים היום, כשהכל נראה שחור ואפל, ושנת 2021, מה? באמת נראה לך שיהיה לנו כוח מגנטי? באמת נראה לך שיהיו אנשים עם שתי ראשים? באמת נראה לך שיהיה בן אדם עם כנפיים כמו שצומח לך שיניים, יצמחו לנו כנפיים? אתה באמת חושב שיהיו דברים כאלו? בת ים, בנות ים, בני ים, אתה באמת חושב שיהיו דברים כאלו? יש לי תקווה, אני חושב שיש מקום לדברים האלו, וזהו לבינתיים. יאללה ביי. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.